טוב, אז היום אני הולך לדבר על המתכון שלי ששבר את האינטרנט, הבטטות הכי טעימות בעולם. זה מתכון שפרסמתי בבלוג לפני שנה, וקצת אחרי שהוא התפרסם, ראיתי שהוא מתחיל לצבור תאוצה, אז גם צילמתי סרטון, והסרטון הזה ממש חרך את הרשת. הוא עשה בפייסבוק יותר מ-360,000 צפיות, ביוטיוב הוא עוד שנייה ב-250,000, באינסטגרם 60,000, בבלוג 200,000 אנשים, ומה שלדעתי גרם למתכון הזה לעבוד כל כך טוב, זה העובדה שאני נתתי שם הבטחה. אני הולך היום ללמד אתכם להכין את הבטטות הכי טעימות בעולם, והפטנט הוא שלוקחים את הבטטות, חוצים אותם לאורך ושמים אותם לפחות. ואז באפיין מתקרמלות ונהיות פריחות בחלק החיצוני ונורא סיסיות מבפנים. והעובדה שנתתי מתכון שמקיים את ההבטחה שלו ואנשים באמת הכינו ואמרו וואו, זה המתכון לבטטות הכי טעים שהכנתי, אין איזה קסם שאפשר לעשות, כי אחרת כאילו כולם היו משחררים מתכונים ויראליים כל הזמן. צריך שזה ייפול גם בתזמון הנכון, גם מבחינת הפשטות, מבחינת הנוחות. בסוף, מה שחשוב באמת כאסטרטגיה זה לייצר תוכן שאתם מאמינים בו, שעובד, שרלוונטי לאנשים שלכם, לקהל שלכם, ובסוף משהו יהיה ויראלי. אני תפעלתי את הבלוג שלי 5 שנים כמעט לפני שהמתכון לבטטות הפיץ ושרף את הרשת.